היו לך 15,000 שקלים, עכשיו יש לך 20,000 שקלים. את עובדת נורא קשה. כן, זה ממש סיזיפי הקטע הזה. טיפין טיפין. כן. אבל טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה תהיינה ים. בדיוק. טיפלת 3 אנשים. נכון. את יכולה לפרוש עכשיו עם ה-20,000 שקלים שיש לך. עבדת מאוד קשה, זה נכון. איבדת עזרה אחת, זה נכון. אם את ממשיכה, תקבלי עוד עזרה. בינתיים הסכומים שנגעת בהם ככה... אנחנו ממשיכים? אנחנו ממשיכים. דקלה עף על המיליון וזה טוב! את קולית, אה? טוב. קודמת יומן, נכון? כן. מאיזה כיתה? מגיל 9 יש לי יומן שאני יכולה להסתכל אחורה ולראות איפה הייתי, אתה יודע, פחות או יותר בהלך הרוח בגיל 13, בגיל 20, זה מגניב. יפה. מה תכתבי, הלילה זה מעניין? אולי תכתבי זכיתי ב1,000,000 שקל? אולי תכתבי הפסדתי את ה-20,000 שהיו לי והחלטתי להמשיך? אני מקווה שיהיה טוב. אז עכשיו תגידי לנו מי הבא בתור מולו תשחקי ראש בראש. 4. שלום 4. איך קוראים לך? קוראים לי גדי. מאיפה אתה? אני גר במודיעין. מה אתה עושה בחיים? מתעסק בדיבובים, דיבובים קולות, דיבובים סרטים מצוירים, מדבב. כן, כן, מה למשל? זהו שרצית לשמוע. תן לנו, נו. דרדסים, בובה בנאי, פוקימון, בטוגן. עצור, בובה בנאי? לא בוב עצמו, שהשחקתי איזה מסעית שם, כן? המסעית הוא? טרוויס המסעית. תן לי את המסעית בבובה בנאי. דקלה, את רוצה שנתחיל כבר לשחק? זה המסעית של בובה בנאי! המסעית של בובה בנאי נגד דקלה, בואו נשחק! גדי, שאלה ראשונה עליך, בהצלחה. הנה השאלה. שר במקור על מרי לו. סליקה פיק. זו תשובה נכונה. דקלה, יש לך עזרה אחת. הנה השאלה שלך. מדינה גובלת בצ'ילה. בוליביה. בוליביה זה נכון. גדי, חוזרים אליך. פרי המשמש לתיאור מדינה מושחתת ולא דמוקרטית. בננה. בננה זה טוב. דקלה, הנה השאלה שלך. סוג טוקי ששמו זהה לשם אחד הזוכים בכוכב נולד. ז'אקו? ז'אקו זה נכון, מאוד. גדי, חזרה אליך. השלם, בדד אלך גם... תפילה אשא, לי. בדד אלך גם תפילה... אין לי. נו, יפה! לקח לך זמן. דקלה, הנה השאלה שלך. השלם, חבר'ה, רגע. ג'ינג'י, חבר'ה, רגע. ג'ינג'י ומקושקש, הם משחקים... 8 שניות. חבר'ה, רגע. יבואו. העבירה אליך, גדי. מנדל, צווינג'י ופושקש. זה כל כך טוב! אין עזרות עכשיו. או שתדעי או שתיפלי. הנה השאלה שלך, דקלה. ההר הגבוה ביותר באפריקה. קילימנג'ו, לא מצ'ו פיצ'ו, באפריקה, 12 שניות. קילימנג'ו, לא. קילימנג'רו? וואו, זה טוב! יש לגמרי, יש! וואו! הלב של כולנו ירד, עלה, מה קורה פה? שלי עוד איברים גם ירדו. קילימנג'רו זאת התשובה. גדי, שאלה שלך, איזה ראש בראש יש לנו? מותחת אותי, דקלה. הצמח שעליו משמשים לייצור טקילה. ידעתי את זה, כן? תזרוק, 12 שניות. עליו משמשים לייצור טקילה. כן, איזה צמח? זרוק, גדי, יש לך 3 שניות שאתה נופל. אין לך מה לזרוק. תודה רבה. אגבה, זאת התשובה. כל הכבוד. קילימנג'רו. כן, זה פתאום... זה פתאום. מבליח כזה. עזרה אחת הלכה לך. ראש בראש קשה, בואי נראה. עבדת קשה, כמה הרווחת? דקלה, במטבע מספר 4, יש. שקל אחד. איזה באסה. 20,000 היה, עכשיו 20,000 ושקל אחד. כמה עבדת קשה ולמה? אתה מסתלבט, נכון? אתה מסתלבט. מה זה? מה את בוחרת במטבע שקל? מה זה, תגיד לי, מה? אני עובדת קשה כאן. לגמרי. עוד 2 מטבעות של 50,000 יש כאן, עוד 2 של 25,000. ים בכסף, הסיכוי גובר שתבחרי במטבע עם הרבה כסף.
אין לך יותר עזרות. בשביל לפרוש עם הסכום שתצברי, את צריכה לנסח עוד אדם אחד. ראש בראש מאוד קשה היה, מעניין איך יהיה ראש בראש עכשיו. עוד 6 למיליון! עכשיו, צריכה להגיד לי מי הבא בתור מולו תבחרי לשחק ראש בראש. אבל לפני שתבחרי, כולנו ננשום ונצא להפסקת פרסומות. ואחרי הפרסומות, אנחנו נראה איך דקלה ממשיכה פה לעוף על המיליון פרסומות וחוזרים. פנדלוביץ'! חבל שאני לא מבינה כלום בגששים. תודה רבה. שקל אחד. שיהיה לך גיוס נעים? אלון חילו. מי זה אלון חילו? לא שמעתי עליו מעודי. אני האמת שגם לא קוראת ספרים. כן, איזה משחק יש לנו פה לעוף על המיליון. חזרנו לפני הפרסומות, ראינו איך דקלה כאן בקרבות ראש בראש קשים מצליחה. את חייבת עוד ניצחון אחד כדי לצאת מפה עם כסף, דקלה. יהיה טוב. אנחנו אנשים מאמינים ויהיה טוב. אם את מאמינה שיהיה טוב, בחרי את המתמודד הבא מולו תשחקי ראש בראש. כווני נכון, קווי ל50,000 שקלים. מתמודדת מספר 3. אהלן מתמודדת מספר 3. כן. מה שמך? רינת. מהיכן בארץ? חיפה. ומה עיסוקך? כרגע עקרת בית נואשת, מכורה לריאליטי ואיסוף שקיות ניילון. טוב. רינת, טריוויה הולך לך טוב? טובה בזה? מעולה, מעולה, אני מצוינת. כן? אני פשוט, כן. אני טוב, מעולה אתם בכל התחומים. במצב שווה, רינת ודקלה. אין לך עזרה. עדיין. זו לוחמה פסיכולוגית כרגע, משהו. לא, בוודאי. מי שתנצח, תיקח כסף. מי שתפסיד, תיפול למטה. אז אפשר להתחיל לשחק. רינת ודקלה, בואו נראה מי תיפול. רינת, הנה השאלה שלך, בהצלחה. בעל חיים המשתתף בענף ספורט אולימפי. קוף. תזרקי. יון. 12 שניות. בעל חיים משתתף בענף ספורט אולימפי. 3 אותיות ו' באמצע. טון. מה זה? 4 שניות. תזרקי יון. משהו. וואו. סוס! איזה קטע במשחק הזה, נכון? 3 אותיות, חיה, ו' באמצע, היה לך איזה בלקאוט. היי, דקלה! היי. איך היה? זה היה יופי סוף טופי. סוף משהו שהיה קצת יותר פשוט. ואם עכשיו יש לי שקל, אני אומרת לך, לא נורא. סתם, זה נורא. אם עכשיו יש לך 50,000 שקל, אז זה קטע. זה מגניב, מגיע לי. בואי נראה כמה כסף קיבלת בלי לענות על אף שאלה. דקלה, את מקבלת עכשיו 50,000 שקל! וואו! מה את אומרת? אני אומרת מגניב. אני אומר גם מגניב. וואלה. 70,001, זה מה שיש לך. מתנת הלוטו. הכל אפשרי. עבדת קודם קשה, קיבלת שקל. עבדת, לא עשית כלום, קיבלת 50,000. לא ענית על שאלה אחת. מה זה אומר על החיים שלנו בעצם? מה זה אומר על החיים? אתה עובד, לא מקבל, ואז פתאום... לא צריך לעשות כלום, יושבים בבית, מקבלים כסף. בטח! לגמרי. ניצחת 5 אנשים. את באמצע הדרך ל1,000,000 שקל. מעכשיו, כל אחד שתנצחי, תהיה לך שוב נקודה שבה תחליטי אם להמשיך או לפרוש. מטבע של 50,000 שקל עדיין יש כאן, 2 מטבעות של 25,000 שקלים עדיין יש כאן. דקלה, מה החיוך אומר? את ממשיכה או פורשת? החיוך אומר שלימדו אותי לא להיות גרידי. זו החלטה שלך. זו החלטה שלי. ממשיכה או פורשת? אין לי עזרות, ויש לי כסף. אני אומרת תודה. איזה כיף הוא היה לי איתה. באמת, היה... תודה רבה לדקלה שעושות מכאן עם 70,001 שקלים. תודה רבה. ביי. ככה זה במשחק הזה. או שאתה עף, או שאתה יוצא עם כסף.
אוקיי, אנחנו כבר מוכנים למתמודד הבא שלנו, בן 32, מצור הדסה שליד ירושלים. הוא כתב החוץ של הערוץ הראשון, מכיר אישית את חיים יבין. הוא רכב על בת יענה ואפילו ביקר בכור בצ'רנוביל ונשאר בחיים. בואו נקבל במחיאות כפיים